בשבילי? מגן השכטר פוטר, פינת יהודה 10, אחרינו מרגות. לכבוד מגן השכטר פוטר, ראינו שמחים להודיעך כי קבלת לישיבתנו בגבעת שמואל. איזה ישיבה? אתה תכין ארוחת בוקר, שום ישיבה, איך תכין את ארוחת בוקר? אבא, מה זה האוטו שכתוב עליו פדקס? איפה אתה רואה כזה? שם. לא יודע, יותר טוב תכין אוכל, יותר חשוב עכשיו. אני לא יודע כמה צריך לחכות בשביל ארוחת בוקר. נו, כמה זמן לוקח לך? תפתח. תזדרז. כן, זה אני. על איזה שלך? וואט, בשבילי? כן. יש לך כמה חבילות? עוד מכתבים מהישיבה? מה זה? מה קורה פה? מה זה? אני לא מבינה, מה אתם מביאים לפה? סליחה, מה קורה כאן? תראי, זה לא עסק, אנחנו חייבים לברוח מפה, אין מצב שהוא הולך לישיבה הזאת. צריכים ללכת למקום שלא ישלחו מכתבים ולא ימצאו אותנו. בואו לא נשאר פה. בוקר טוב. וואו, ישן סוף מקום סוף. כזה אף פעם לא ימצאו אותנו. מקווה שהמכתבים לכאן לא יגיעו. פה כבר אף אחד לא יוכל לאתר אותנו. מה זה הרעש הזה? צריך לבדוק מה הרעש הזה. אוי ואבוי, מה מגיע לכאן? זה לא חייב להיות קשור אלינו. זה נראה נוחת. אני מאוד מקווה שזה לא מי שאני חושב שזה. אוי ואבוי. מגן שכטר פוטר, איך גדלת? מה?
איך אתה יודע מי אני ומי אתה? אני איגריד, העוזר של הרב פרוכטר. באתי לקחת אותך אלינו לישיבה. איזה ישיבה? על מה אתה מדבר בכלל? הישיבה של הרב פרוכטר. אוי ואבוי, אל תיתן לו לקחת אותו. אוי, כמעט שכחתי. עפיתי לך עוגה. תודה, אבל אף פעם לא הכינו לי עוגה ליום הולדת, ואיך ידעת? קדימה. בוא. לא הולך לשום מקום. לא, אתה חייב לבוא איתי. אוקיי, יש לנו ספרי לימוד על פי הרשימה, אצבע מהודרת לקריאה, תפילין וסידור, ורשאי להביא חיית מחמד כשרה. תמשיך, תכף אני בא. הנה, הבאתי לך חיית מחמד. צו, כן, יש לך פרשת צו. אבל זה לא כשר, אין, בכלל לא כשרה. חיה לא כשרה, אנחנו נעשה לה ברית מילה, ואז הכל יהיה בסדר. יאללה, בוא נמשיך בקניות. שלום, כן, צריך. אני צריך סידור, תפילין ואצבע מהודרת. אצבע. אתה שכת פוטר? אני לא מאמין. אני שמרתי בשבילך משהו מיוחד. שמרתי על זה הרבה זמן עד שהגעת. זה לא סתם אצבע, זה אצבעת החכמים. סליחה, אפשר לשבת פה? כן, בטח. אני שניידרון ואתה? אני מגן שכטה פוטר. שכטה פוטר? אז השמועות היו נכונות? איזה שמועות? ויש בכלל בנות בישיבה? טוב, לא כל הבנות, אבל אני לא סתם בת, אני הבת של אשת המדבר, ואפילו קראתי בתורה בבת מצווה שלי את כל הפרשה, ויש לי אצבע מהודרת, רוצים לראות? כן, בטח. לזה את קוראת אצבע מהודרת? לי יש אצבע, את אצבעת החכמים. אצבע שעוברת אצלנו מאות דורות מימי דוד המלך. תראו. אוי! איפה האצבע שלי? אני לא מוציא אותה. מה קורה פה? אל תדאג, אנחנו בטוח נמצא אותה, זה בבית ספר או בתיק שלך. לא, היא חייבת להיות פה עכשיו. אני מוצא אותה, אני מחפש. אמרוני, מה נעשה עכשיו? שניידרון, תביא את התנ"ך שלך. אני מכירה פסוק שתמיד עוזר לאמא שלי. אמר רבי בנימין, כל העולם סומין, רק הקדוש ברוך הוא פוקח את העיניים. עכשיו, תפתח את התנ"ך והשם הראשון שעולה לך בתנ"ך. בנימין. רגע, איזה בנימין? עוד שם. הכהן? בני כהן! אני מכיר אותו, הוא בטח בבית ספר, בואו נחפש.
תסתדר לבד. מה אני אצטרך למפתחות האלה? רק על איזה בלש או ג'יימס בונד שיעזור לי. פוטר! כן? אתה לא צריך את ג'יימס בונד, יש לך 013, תיכנס לאוטו. בחום פתאום